טוב, מוריי ורבותיי, הגענו עכשיו לפאנל, זאת אומרת, יש לנו מומחה אורולוגיה. מי שיש לו שאלות על מה שדיברו, בבקשה, נשתדל לענות. אתם רואים, יש פה כל כך הרבה נקודות בברית מילה, הפצע, היפוספדיה, ההיגיינה, הטיפול אחרי הברית. כדאי לעשות באמת עוד יומי עיון, לקחת נושא, לדוגמה, איך צריך לטפל לפני הברית, אחרי הברית וכו' וכו'. מי מבקש פה לשאול שאלה? בבקשה. צריך לראות מה אתה מתכוון. יש מקרים שבהם יש איבר כפול אפילו. שיש... תראה לי את זה, אני אגיד לך. לא יודע לפי מה שאתה מתאר. אבל צריך לראות. זה מקרים שצריך לראות לגופו של עניין. רק שתדעו שיש מקרים שיש בהם אפילו איבר כפול, אבל זה נדיר מאוד מאוד מאוד. כן. רגע. לשים בסלין, סלין מי מלח יחד עם פד בתוך סלין מי מלח, הפלקונים הקטנים האלה של המי מלח שמפזרים, לא מכירים את זה? מינלציות, אתם מכירים? כל בן ברגר את קונים בלי מרשם, מין קטנצ'י כזה מי מלח בתוך קופסה קטנה, זהו. לא קרח, לא מים ולא קרח, מי מלח בטמפרטורה רגילה, לא צריך שום דבר מעבר. זה זה מי מלח לא של הבית, כן, זה בריכוז ספציפי. קונים את זה בטמפרטורה. של היפ אפיספדיה. באפיספדיאס, להבדיל מהיפוספדיאס, בשביל לתקן אותו צריך לפרק את האיבר לחלוטין, כי הצינור נמצא בצד העליון. מפרקים את האיבר בעצם לשלושה חלקים, מעבירים את הצינור לצד התחתון. זה ניתוח הרבה הרבה יותר מורכב, יש מעט מקרים כאלה, מעט מאוד ניסיון. מבחינתי לא לגעת, לא לגעת, להשאיר, כי כל פיסת אור נותנת לנו יותר אופציות מבחינה שחזורית. הכל למעלה, 12, ואין מסלול, זה קצר. לא להיכנס בכלל לשיקולים, חד משמעית אפיספדיאס, לא לגעת. כן. עכשיו יש מקרים, דרך אגב, אני חייב להגיד שזה לא באמת אפיספדיאס, אלא נתיב נוסף טועה, זה דבר מאוד נדיר, אבל גם יש, ולכן אתם לא תטעו אם תשאלו, תשלחו בהתייעצות. זה דברים שבדרך כלל רואים אותם קודם. אז אולי הנה. כן, בבקשה. מה ההבדל בין ויטה מרפן שכל השנים... ההבדל הוא שויטה מרפן כרגע יוצא מהשוק. ו... לזכותכם עומדת משחה שהיא לא פחות טובה, אם לא יותר טובה, מהויטה מרפן. אז מה שיש, תשתמשו. למה יוצאת משהו? אולם ישמשו בפנטל פלוס? מה, אופציה אחרת? אמרנו שיש מספר שיטות. יש שיטה לא לעשות כלום. יש שיטה לשים וזלין. יש שיטה לשטוף. יש שיטה להשתמש במשחה שמהניסיון שלי, מניסיון של עמיתים אחרים, היא משחה טובה. נקודה. כל אחד ימצא את ה... piece of cake שלו. באיזה רמה היא טובה שצריך להשקיע במשחה? כי יש רואים ממוצע סוציו-אקונומי נמוך, אתה מוציא אותו בהוצאה של 40 שקלים, 30 שקלים, ולפעמים גם את אלה. אז למה אני צריך באמת... חשוב לי להדגיש שהמשחה הזאת בפנטן פלוס היא ברמת מחיר של הקודמת, ויטה מרפן, כן? בקופות אפשר להשיג אותם ב-20 ומשהו שח, ל-30 גרם. ויטה מרפן זה 20 גרם, שוב. עומד מולכם מי שהביא את ויטה מרפן לארץ ויצר את המותג הזה, ויטה מרפן. עבדתי בנוברטיס הרבה מאוד שנים. עכשיו אני מייצג את המשחה השנייה. שתיהן משחות טובות. אחת עוד מעט לא תהיה, והשנייה נשארת בשוק. תשתמשו בה, זה באותו מחיר. 20 ומשהו שח בקופות, בבתי המרקחת, זה מחיר סביר. אבל
ובשוק הפרטי זה בערך 30 ומשהו. לא נורא בכלל. ו-40 גרם לי אין. לי יש 30 גרם במחיר של ה-20 של ויטה מרפן, אז זה עוד יותר זול. אגב, אני רוצה להגיד, יש פה בשוק כמה אנשים שמוכרים משחות ב-100 שקל ויותר. אני לא... זה לא ענת. לא, זה כמובן, זה פשוט הוא מספר סיפורים. והם משחות, יש הרבה משחות טובות, בפנטן, אני זוכר בפנטן לפני 60 שנה, שהיו אצל סנדו ואצל הופן הראש, וזה היה בעיקר, הם עשו את זה בשביל חיתולים, ראש של חיתולים, והיום עושים את זה בשביל כתובת קקע, שמי שזה זה, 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 כן, אבל היום משתמשים בזה. וזה משחה טובה, אבל בשוק יש הרבה משחות טובות, אבל בלי ספק זה משחה טובה, ומי שמגזים פה ואומר, המשחה שצריך, צריך לדעת, זה פשוט לא ישמור. בוא נעשה עוד 5 שאלות, כי זה לא ייגמר. אחד, משהו בכיוון הזה. למה לא משתמש עם סינטומצין? רגע. סינטומצין, למה לא משתמש עם סינטומצין? בסדר, זה הכי טוב, 3 ימים הראשונים, אתה עושה את זה. זה קישור רפואי. יש סימון את תינוק האפור, שיכול לעשות את הרעידות. כן. תשובה, תשובה. יש לו מיקרופון, יש לו את המיקרופון, כן. סליחה, בסדר, שאלתי, סינטומיצין. סינטומיצין זאת אדמפיוטיקה, היא דורשת מרשם רפואי. זהו, אוקיי. אני רוצה להיות מליץ יושר, מנהג, שמצאתי אצל, בעיקר יוצאי טוניס ג'רבה, שהסנדק, שהוא מתעטף בטלית, בברית, הוא לא מוריד את הטלית, כמה זמן שזה ייקח, כמה שעות שזה יהיה, עד שבודקים והילד באמת נתן שתן. אני חושב שזה מנהג נפלא, מצווה לפרסם אותו, מצווה לאמץ אותו. זה דבר אחד. דבר שני, רציתי להעיר הערה לגבי הנושא של המגן והחיתוכים של חלקי התרה, התרה וכל הדברים האלה. יש ילדים שהרקמה של העור היא מאוד מאוד רכה. עכשיו, אם המגן לא מספיק צר ביחס לאותו ילד, יש בהחלט אפשרות בסכנה שיכנס חלק. שיימשך. כן, שיימשך דרך החריץ, וזה באמת מאוד מאוד צריך להיות זה. רציתי, לא שמעתי את מה שדוקטור רושיד אמר, מה הסגולה של תה באבונה? אני עושה את זה כבר 60 שנה, אני אומר את זה, לבי בבונק יש גם כן אנטי דלקתי, בסדר, יש איזה צוחקים, אבל אני עושה את זה בזיק וזה, מה? אבל עוד פעם, בפנטם זה משחה מעולה, אבל זה לא היחידים בשוק, צריך להיות אובייקטיבי, אבל זה משחה טובה והמחיר, המחיר כמו באירופה, זה יותר יוקר פה. מאוד חשוב שמשתמשים בתה, לא לשים את זה רותח. הלאה, אני רוצה לשאול, אפשר להעביר לו את המיקרופון? תרשו לי להיות שליח ציבור. אנחנו משתתפים, משתדלים בכל הכנסים של הרבנות. כשרופא אומר 20, 25 בילי רובין, זה כלום, זה לא בעיה רפואית, מותר לעשות ברית. אני אומר את האמת, ככה אני חושב. אז מה מטפלים עלינו, צהבת, לא צהבת? כשאתם בעצמכם, הרופאים, מנחים, אין בעיה. שאלה שנייה, אין בעיה, תחתוך את כל העור, זה לא בעיה. לא מצאנו ברפואה שזה בעיה. תחבושת, אז המנהל של שערי צדק, היה משאיר שבוע ימים תחבושת. מה קרה עכשיו צריכים להוריד? מתלהבים אחרי 24 שעות. אני מצטער מאוד, בכל כנס הנחיות הפוכות. אומרים תחבושת לוחצת, זה שקר, הילד מתנפח. יש ברית שהילד נהיה כמו מנורה מספר 100, העטרה שלו. ויש מצמק ורע לו, ויש מצמק ויפה לו. מה זה תלוי במוהל? זה אותו יד, אותו התרגשות. הילד מגיב אחרת, למה לא שומרים, מגינים עלינו? המוהל חבש יותר מדי, שקר. הילד הגיב לא נכון. בבקשה, מספיק הבא שלו. אז אני לא אכנס לוויכוח פה. חד משמעית, יש מקרים שבהם הדברים נעשו לא נכונים, גם אמר את זה דוקטור רוטשילד. ודבר שני, וזה חוזר למה שאמרתי קודם, צריך לבדוק את הילד אחרי. ואם זה יתנפח בגלל הילד ובדקת אחרי, אתה תמנע את הבעיה. בסדר, יפה.
אני רק רוצה להגיב כרופא ילדים לנושא של הצהבת. בדרך כלל אנחנו לא רואים 25 בילירובין, אוקיי? וכשזה מתחיל להגיע לרמה של ה-15, 16, 17, תאמינו לי שאף רופא ילדים לא יגיד לכם, תלכו ותמולו את הילד, אוקיי? יש לנו הוראות מאוד מאוד ברורות, אנחנו עובדים לפי תרשים זרימה של איזה ערך מותר, איזה ערך אסור, מה הם גורמי הסיכון, יש O+, NO+, G6PD, NG6PD, מה היום, מה קצב עליית הבילירובין. 25, רבותיי, מקומו בטיפול נמרץ, אוקיי? לא בברית. על הבילירובין עשינו פה לפני 5 שנים, איזה ערב, ילד צהוב לא מלים. הרמב״ם לא השתנה, והשולחן ערוך לא השתנה. יש פה בדומאי חיי, זה בדומאי בדם, אבל גם בכסף. אז יש ככה שרוצה לעשות בברית, ועושה בברית. רב ווסל פסק, ואני דיברתי שכה צעד וכל לבוכר, עוד לא הרבה זמן לפני הפטירה, הוא אומר, אם עבר בילירובין פעם את הרמה של 17, צריך לחכות אחרי שהתנרמל, שהולך ל-10, 11, 8 ימים. רבותיי, זה לא השתנה. אם אתם לא היה פה רופא פה מהבית חולים, זה השתנה פה שמקלים קצת. אני הייתי, נתתי הרבה הרצאות לפני מוהלים באנגליה. באנגליה יש הסתדרות של מוהלים. ומי שלא שומע, לא מקבל ברית מילות. והם, זה יכול קיצוני, מי שעושה ברית מעל 8 בילירובין, אומרים, אתה לא תוכל למות. אבל העובדה שילד צהוב לא מעלים קיימת, ושום מועל ושום רופא לא יכול לבטל מה שכתוב בהלכה. איפה הגבול? אפשר להתווכח, אבל ילד צהוב לא מעלים. אין ספק שיש פה נושא רפואי והנחתי, אבל ברית צריכה להיות גם לפי הלכה וגם לפי רפואה. שאלה אחרונה, רק היה שם מישהו שאתה רוצה שישאל. טוב, עוד, עוד. השאלה היא האם שימוש במשקה אלכוהולי או מי פליסטרין מגל על המוהל מהדבקה מהתינוק. אני רוצה להתייחס לזה, אני לא מכיר נתונים כאלה. אני רוצה להגיד לכם מהניסיון האישי שלי, לא נכנס בכלל לסוגיה הלכתית. יש זוג תאומים שאני מטפל בהם הרבה שנים, שהמוהל היה לו הרפס של השפתיים. אני מניח, אני רוצה להגיד שהוא לא היה פושע ולא היה לו פצע פתוח, כי אז הוא ממש פושע. אבל זה מישהו שיודע מעצמו שיש לו מדי פעם, ושני הילדים האלה נדבקו שניהם באיבר שלהם, וזה איום ונורא, איום ונורא. אז אני, ודאי שזה דבר נדיר ביותר, אבל אנחנו יודעים שיש לפעמים דברים כאלה. לא חושב שמי פה מגן מדבר כזה, אבל אם אתה רוצה להתייחס לזה, אני לא יודע את התשובה. בסדר? אה. יש שם אלכוהול וזה גורם לצריזה. אוקיי, הצירות של הנקב מתי אתה מדבר? בזמן הברית או אחרי? טוב, קודם כל, לפני ברית נדיר מאוד שרואים את זה. את האמת, אתה לא רואה. אתה עושה את הברית ואחר כך אתה אולי רואה. אני חייב להגיד, אנחנו מקבלים המון המון הפניות מטיפות חלב שכתוב שיש צירות של הנקב ומופנה אלינו מיתר סטנוזיס. אלא אם כן, יש לילד קושי אמיתי במתן שתן, אנחנו לרוב, זה גישה שלי, לא כולם מסכימים, זה לא מטפלים בילד לפני שהוא גמול. לפעמים הפתח נראה קטן ובפועל הילד נותן שתן ללא שום קושי בזרם תקין ולא צריכים לגעת בו. יש אולי יותר מדי ניתוחים בדברים האלה לפעמים. לפעמים יש מקרים נדירים שבהם באמת יש פתח צר מאוד, רואים שהילד מתאמץ לתת שתן, הזרם יוצא דקיק, יש לו אולי סימנים של עצירת שתן, שהוא מטפטף שתן ויש בטן תפוחה, אבל באמת נדיר ביותר ביותר, ולכן ברוב המקרים אנחנו לא נתקלים בשאלה הזאת למעשה לפני שהילד נגמר. אנחנו גם נתקלים בשאלה הזו של פתח שופחה צר, כי באמת אין לך פה איזשהו סנטימטר שאתה יכול למדוד ולהגיד מתחת למילימטר או מעל מילימטר וכו'. אנחנו בודקים לפי מבחן התוצאה. אנחנו מבקשים מההורים, תגידו,
איך הילד משתים? אם הילד משתים בקשת יפה מאוד, לכו הבית. עוד הערה כללית שרציתי להגיד. גם פה יש רופאים טובים, פרופסורים, שמבין הרבה מרפואה, אבל כלום מהלכה. וקרה לי לא פעם בפעמיים שדליקת בעיניים, או דליקת באוזן, או תעשה ברית, אין קשר בין העין ובין האוזן לברית. ולפי הלכה כל ידע זה אסור. ואי אפשר שמישהו מביע דתו שנגד הלכה. אז ילד שיש לו איזה מחלה מחוץ במקום הברית, אסור לעשות את המילה, זה נקרא ילד חולה. וצריך לדעת, ואין שום מצווה לעשות ברית מילה אם יש פיסור. אני ראיתי ראשון אחד בספר עתיק ימים שכתוב, אם מישהו ביצע ברית והרופא אמר לא לעשות, צריך עוד פעם לעשות הטופס דם ברית. להלוכה אנחנו לא עושים ככה, אבל שתדעו, זה מובן מלאף, אין שום מצווה להכריס את הברית עם ילד לא 100% בסדר. עוד שאלות? שתיים, שלוש? יש מקרים כאלה, יכול להיות שזה שארית של ה... אני אחזור לשאלה, או שאלה, לפעמים רואים ילד שממש בפתח של השופחה יש איזה קצת רקמה כזאת מדלדלת. לפעמים יכול להיות שזה שארית של הציסטה הזאת שהיא בהתחלה הייתה נפוחה ונעלמה, אבל לפעמים גם, אני אומר באמת, רואים דברים, אני לא יודע להגיד מה הסבר להם. הדברים האלה בדרך כלל קלים מאוד לטיפול. אם זה לא מפריע, לא צריך לגעת. אבל אם זה מפריע, או קוסמטית, או במתן השתן, אז זה קל מאוד לטפל בזה, מורידים את זה. כן? לפעמים נשאר יותר אור פריאה, או לפעמים שקצת אור פריאה, ואנחנו מאוד מקפידים כן לקרוא אותו ולא להוריד אותו לא, כי זה גם שאלה הלכתית, לא רק שאלה בקבלה, זה מאוד מאוד חשוב לפי הרבה שיטות. אז לפעמים קורה שאנחנו כולנו יודעים אם יש הרבה אור פריאה, לפעמים הוא נהיה לא הכי יפה, באיזה מובן שיהיה. האם אנחנו ודאי לא נשאיר תרבושת הרבה זמן אחד, כמו ששמענו, כל אחד מבין לבד. האם יש עניין, אחרי שהורדנו את התרבושת, לשים שוב פעם תחבושת אחרי שהפצע כבר לא מחייב אותו, רק בגלל שהפריאה לא תקבל איזשהו... האם זה יעזור? אם יש מועלים שחותכים את אור הפריאה, יש מועלים שלא, היו רבנים שאמרו כן לחתוך ולא לחתוך, האם זה שנחזיר תחבושת רק בשביל זה, האם זה יעזור שהצלקת תהיה יותר רגועה ופשוטה? א', אני לא בטוח שאני יודע את התשובה. אני אנסה לתת אנלוגיה מתחום של ניתוחים. לפעמים בניתוחים שאנחנו עושים, אנחנו הרי יוצרים מצב דומה, נגיד אחרי היפוספדיאס, אנחנו משתמשים בחלק מאור הפריאה ותופרים, ועדיין יש בצקת. אור הפריאה זה אור שתמיד מתנפח. אם רואים ילד לפעמים שנעקץ באיבר, אז האיבר תקין ופתאום אור הפריאה מתנפח מאוד, זה דומה לאפפיים, שרואים בצקת קשה, אחרי שנים. שנים אחרי. האור הזה הוא אור שונה, עם תכונות שונות, והוא אור שהרבה פעמים מתנפח, ולרוב זה עובר מעצמו. אבל בשלב הריפוי הראשוני, האור הזה הוא פצוע, וגם האתרה פצועה. ולכן אם יהיה מגע ביניהם, זה ייצור כל מיני ריפויים לא תקינים. עצם הנפיחות מעצמה, בין אור הפריאה לאתרה. למה האתרה פצועה? מה זה? האתרה, כשאתה עושה פריאה, אתה לא חותך אותה, אבל יש שם פצעים מיקרוסקופיים. אם אתה זוכר את התמונה של הילד עם האור הכהה שהראיתי, הריפוי המשני, הרקמה הצהבהבה, קיימת גם על האתרה. כי גם האתרה מעצם הפריאה, מה זה פריאה? אתה עושה הפרדה בעצם של אור שדבוק. ילד שלא עבר ברית, האורלה שלו היא די דבוקה, לפעמים עד גיל 4. עכשיו, אתה בברית עצמה, אתה הרי פורע, זה הפריאה, אתה מפריד בצורה קהה, בלי חתך. אבל, והאור הזה, האתרה היא פצועה. זה צריך להכיר את זה, האתרה היא פצועה, והאזור של החתך זה פצע, ושני אזורים פצועים יכולים להתחבר. עכשיו, אני הבנתי את השאלה. בלי קשר ללעלות, לגבי ריפוי יותר יפה. אז אני לא בטוח, זה מה שבאתי לענות לך. לרוב הבצקת הזאת, זה לוקח יותר זמן, אבל היא חולפת מעצמה, אם זה לא נדבק למעלה. זה לוקח לפעמים גם חודשים, אבל זה כמעט תמיד מסתדר. אחרי ניתוחים, אנחנו לרוב, אם הורדנו או שנפלה חבישה, אנחנו לא מחזירים. כי כשאתה מחזיר חבישה על אזור שהוא עם בצקת, זה מתחיל לעשות לחץ.
ולכן לרוב אנחנו לא עושים. לדעתי, אם אתה תקפיד להנחות את ההורים, למרוח טוב ולדחוק לפי מטה, ולהגיד להם, תראו, זה נפוח, אבל בסופו של דבר, עם הזמן הדבר הזה ילך ויסתדר, כל עוד הוא לא פונה כלפי מעלה ונדבק, אני חושב שזו תשובה נכון. אני רוצה עוד הערה שחשובה. יש בברית, רגע, יש בברית מתודה שקוראים סלוניקי, שחותכים את אור האורלה ואת אור הפריאה ביחד, וזה מגולה. הן רב חיים, הן רב שיימן, ושאני זוכר גם הסטייפל, אומרים זה לא טוב, פוריה שצריך לקרוע מילימטר, שתי מילימטר, אבל שחותכים את הן עד הסוף, הם מתנגדים. היום רובם עושים ככה. אני אומר לך מה שגדול לישראל מצפים, הם לא משתי פוסל, הם אומרים לך תחילה, מה שהם אומרים? הם אומרים שלכתחילה צריך פה קריאה, פה ראייה. בהצעה אמרו שאסור לקרוא עד השורש, עד כך כמו קרבולת על העטרה. ככה אמרו בירושלים, בבית יהב. לא לקרוא עד הסוף, עולה כמו קרבולת וצריך לקרוא. לא שמעת, אתה לא שמעת. אני לא שמעתי. אני נחש. אני מדבר לחתוך. שניהם למעלה. אסור לקרוא עד הסוף, צריך להשאיר חלק. לא מדבר על זה. אני לא מדבר על זה. אבל אם ישאר שני מילימטר, מה נשאר? סליחה, אתה הבנת. אני אמרתי, יש חיתוך שחותך את אור האורלה לתוך הפריאה יחד. כל הפרדה הולך הכל ביחד. מי שלא יודע לעשות תפיסה. אבל אז... אוקיי, שמעתי מה... אני לא רוצה להתייחס, שוב, לא כפוסק. אני יכול להגיד לך מבחינה רפואית, כשקוראים, זה יוצר הידבקות עם עיוות, ואם אתה עושה את זה, תקפיד טוב מאוד על הטיפול אחרי, בעיקר עם החתלה כלפי מטה ומשחות, כי זה יגרום לריפוי משני איתי, וזה בסדר. אבל אם אתה לא תעשה כלום ותשאיר את זה ככה, אני אומר לך שזה מתעוות. ואחרי שנים זה אולי מסתדר. ואם טיפול פשוט אחרי, אני לא נכנס לעניין הלכתי, אני נכנס לעניין הרפואי, אם טיפול פשוט אחרי זה יכול למנוע את זה. שתי שאלות. אמרת שכריתה נרחבת מדי יכולה לגרום לכל מיני דבקויות, ריפול לא יפה. השאלה אם דבר כזה קורה, איך אפשר כן למנוע את זה בצורה הכי טובה? אמרתי, אני חושב שעיקר החשיבות היא להקפיד על ריפוי סימטרי. כשחותכים יותר מדי אור, לרוב זה יחלים יפה, אבל בתנאי שמקפידים שההחלמה תתבצע לאט לאט בצורה שווה מכל הצדדים. ולכן יש כל מיני שיטות איך לעשות את זה, לדחוק, לעשות כמו ג'ויסטיק, שכל הזמן זה לא ידבק לשום מקום מהר מדי. העיקרון הוא ריפוי משני מבוקר, שזה יקרה בצורה איטית ויחלים יפה, ולרוב זה עובד יפה מאוד. אבל אם לא עושים כלום, אז הרבה פעמים נוצרים עיוותים. איך אפשר למנוע מפין קבור לחזור ולהתבלע? שאלה ראשונה, שאלה שנייה, מה דעתך לגבי סורג'יסול אחרי ברית? אז אני אתחיל עם השאלה השנייה כי היא קלה יותר. סרג'יסול אחרי ברית עובד יפה, כמו מבחינת עצירת דימומים זה עובד יפה, זה יורד בקלות, מרטיבים את זה אחרי יום, יומיים, לרוב זה פשוט יורד בקלות, וגם אם זה לא ירד, זה מתפרק לבד. זה לא כמו פט גזה, שאם נשאר שם חלק בפנים הוא עושה בעיה קשה בריפוי, זה נספג. אנחנו בניתוחים משאירים סרג'יסול בתוך הגוף, וזה מסתדר. לכן יש יתרונות מסוימים בסרג'יסול, אבל יש לזה החיסרון הגדול, הוא המחיר, זה דבר לא זול. אבל בסדר, צריך להכיר את זה, בסך הכל זה עושה עבודה יפה ביצירת דימום, וזה יורד בקלות, וגם אם נשאר איזה חלק לרוב, זה לא קרה כלום, כי זה מסתדר לבד. סרג'יסול, אם אתה מכיר את החומר עצמו, חומר מאוד מאוד רך, והסיכוי שהוא נמס, הוא רך, הסיכוי שזה יעשה ממש, כמו שנקרא שטאון, כלומר משהו עדוק, בעיניי מאוד נמוך. אלא אם כן מישהו קשר את זה, החומר עצמו, אם אתה מושך אותו, מתפרק. הוא לא חומר כזה כמו פט גזה או כמו סרוחה שמשתמשים, שזה אין לו יכולת להתרחב. תודה רבה לכל מי שהגיעו, כפי שהדגשתי עוד רגע, עוד חצי דקה. אם אנחנו באיזה... אוקיי, אנחנו נעזור. אנחנו מרצה שבעוד כמה חודשים נעשה עוד ערב עיון. אני שמח אם אני אקבל איזה הצעות, איזה נושאים שרוצים לדבר עליהם, ונארגן לפי זה.
מערף החזה מיד ישר בצד שמאל בבית הכנסת ונזכה לראות בהר ממהרו בני חומש ציון ירושלים.